שלום וברכה. בשיעור הזה נדבר על האופנים שבהם אסור ושבהם מותר לטלטל מוקצה. כלומר, עד עכשיו הגדרנו מה זה מוקצה ומה זה לא מוקצה, דיברנו גם על היתרים מסוימים משום צורך, אבל עכשיו נדבר על עצם הטלטול של המוקצה, איזה טלטול של מוקצה הוא אסור, איזה טלטול הוא מותר, אפילו כשהחפץ הוא מוקצה, יש אופנים מסוימים שאותם לא אסור חכמים, ואז יהיה מותר בכל אופן, בלי קשר לשאלה של הצורך שהאדם נזקק לו. אז תראו את השולחן ערוך של חצי ג' הגה, כל מוקצה אינו אסור אלא בטלטולו, אבל בנגיעה באלמה שאינו מנדנדו שרי, ולכן מותר לגע במנורה של בית הכנסת שנרות דולקות עליו, או בתנור שדולק בו אש. כלומר, בעצם האיסור הוא לטלטל את המוקצה, להזיז אותו, אין איסור לגוע בו. אם זה חפץ קבוע כמו תנור או מנורה, כמובן מנורה מתנדנדת, אז זה כבר בעיה, אבל מנורה שהיא עומדת וקבועה ולא זזה, אז אין איסור לגוע בו. יישומים נוספים הבאתי מפוסקי זמננו, השמירת שבת הלכתה, חפץ מוקצה אסור לטלטלו, אך מותר להשתמש בו כשהוא במקומו. כלומר, לא רק לגוע בו מותר, אלא אפילו להשתמש בו כל זמן שאתה לא מטלטל אותו. כגון לשבת עליו, כן, אם יש נגיד אבן, כן, אדם הולך ברחוב, הוא רוצה להתיישב על איזושהי אבן, למרות שהאבן היא מוקצה, בכל אופן מותר לשבת עליו, עליה, או להניח עליו דבר מה. וכן מותר לאכול על שולחן שנמצאים עליו רק פעמותות, אף כי הוא נהפך לבסיס להם. כלומר, כמו שיש דין שנדבר עליו בעזרת השם בנפרד, דין של בסיס זה דבר האסור, ולכן שולחן שיש עליו פעמותות הוא בעצם הופך להיות מוקצה מדין בסיס זה דבר האסור, אף על פי כן מותר לאכול על השולחן כל זמן שאתה לא מזיז אותו. כמובן, נדבר בנפרד על אופנים של היתר, איך כן אפשר למנוע שהשולחן לא יהפך לבסיס זה דבר האסור. ומותר לנגוע במוקצה בידיים, אך אם יתנועה המוקצה על ידי נגיעתו בו כגון מנורה תלויה, גם הנגיעה אסורה. כמו שאמרנו קודם, אם זה חפץ הוא קבוע והנגיעה לא מטלטלת אותו, זה בסדר. אם הנגיעה תנדנד את המנורה, אז אסור. והילקוט יוסף מביא עוד נפקא מינה, מותר להישען על מכונית בשבת, אך היזהר שלא יפעיל את מערכת האזעקה, כן? למרות שהמכונית היא ודאי מוקצה, בכל זאת מותר להישען עליה, בתנאי שזה לא מפעיל את מערכת האזעקה. בעיקרון, למשל, אם זה טנדר פתוח, אז מותר גם לעלות מאחורה ולשבת מאחורה בארגז וכדומה, שוב, בתנאי שזה לא יפעיל את מערכת האזעקה. אז זה הנקודה הראשונה של נגיעה, כלומר שכאשר נוגעים במוקצה ולא מטלטלים אותו, אין בזה בעיה. דיון אחר יש לגבי אופנים של אופנים מסוימים של טלטול. תראו את השולחן ערוך שי"א סעיף ח', וטלטול בגופו מותר. הלקח קשה על המיטה, דסתמו מוקצה להסקה, מנענעו בגופו. כלומר, פה מדובר שאדם מנענע את המוקצה, הוא לא רק נוגע בו, הוא מזיז אותו, אבל הוא לא מזיז אותו בידיים, אלא באמצעות הגוף, ולכן זה בסדר. שמה מדובר על הקשה על המיטה, מסביר המשנה ברורה, ודדה, השולחן ערוך מאירי, מדבר שהקש לא הונח על המיטה לשם שכיבה. די הונח מבעוד יום לשם שכיבה, אתו נסתלק ממנו שמוקצה בכל מקום. כלומר, אם מדובר שאדם שם את הקש על המיטה בתור מזרון, כמו שלפעמים היו עושים בזמנם, שמים קש על המיטה וזה היה המזרון של האדם, אז הקש הזה הוא בכלל לא מוקצה, כיוון שהוא הופך להיות כלי, כמו שדיברנו שחפץ שאתה לוקח אותו, מייעד אותו לשימוש, הוא מפסיק להיות מוקצה. אבל כאן מדובר שסתם יש קש שמיועד למאכל בהמה, טוב, מאכל בהמה סליחה, אז גם כן הוא לא מוקצה, אבל קש שמיועד להסקה או משהו כזה. נמצא שם על גבי המיטה, ואתה מחליט פתאום בשבת לנצל את זה לישון, לא שאתה הופך, שזה הפך למזרון, אלא באופן חד פעמי אתה רוצה לישון על זה, אז אסור לך לטלטל אותו, כיוון שזה קש שהוא חומר הסקה שהוא מוקצה, אבל אתה יכול לנענע אותו בגופך, כלומר בעצם ליישר אותו בעזרת הכתף או משהו כזה, וגם אחרי זה שאדם ישן על המיטה, אז מן הסתם כשהוא מתהפך וכדומה, הוא מזיז את הקש, ובכל זאת זה בסדר, כיוון שהוא לא מזיז אותו בידיים, אלא באמצע הגוף. אופנים נוספים שמופיעים תחת הכותרת הזאת, ש"ח סעיף ג', וכן מותר לטלטל דבר מוקצה על ידי ניפוח, כלומר על ידי נשיפה. דלא הווה טלטול אלא כלאחר יד ולא מקרה טלטול. כלומר, קודם דיברנו שאדם בעזרת הגוף דוחף את המוקצה, וכאן אנחנו מדברים שהוא נושף, כן, אדם רואה איזשהו נמלה על השולחן, הוא רוצה לסלק אותה, נמלה עם מוקצה, אז הוא יכול לנשוף ולהעיף אותה. ודוגמה נוספת במשנה ברורה של ח' י' ג', איתה בסימן של י' א' לטלטול מוקצה בגופו אפילו לצורך דבר מוקצה מותר, דזה לא נקרא טלטול כלל. ולפי זה, אם מונח איזה דבר מוקצה על הארץ,
מותר לדוחפו ברגליו כדי שלא יבוא להפסד. כלומר, האדם מגלה פתאום בשבת שיש על הרצפה, אני יודע מה, איזה מחשב כיס או לא יודע מה, הוא לא רוצה שזה יתקלקל, מותר לו לבעוט בו ולדחוף אותו עם הרגל מתחת הספה, שישאר שם עד מוצאי שבת, כיוון שזה לא טלטול באמצעות הידיים אלא באמצעות הרגליים, זה גם כן עכשיו בכלל טלטול בגופו. יש באמת מהפוסקים שכן החמירו שברגליים, שטענו שטלטול בעזרת הרגל הוא נחשב כבר טלטול גמור ולא כמו טלטול בגופו, אבל רבים מקילים כמו שראינו במשנה ברורה. השמירת שבת כהלכתה מפרט יותר, מותר לטלטל דבר מוקצה שלא כדרך שמטלטלים אותו בימות החול, כגון על ידי נשיפה או דחיפה ברגל או במרפק, וכן באחורי ידיו או באצילי ידיו, כלומר בעזרת הזרועות או בעזרת גב היד, לא בצורה הרגילה, והוא הנקרא בשם טלטול בגופו או טלטול כלאחר יד. טלטול זה מותר אפילו כשמטלטלו לצורך הדבר מוקצה עצמו, כגון מטבע או שטר כסף שמצאם ברחוב, שמותר לדוחפם ברגל על מנת להסתירם כדי לזכות בהם לאחר עשיית השבת. שוב, בהמשך נראה אופן של טלטול שבו יש חילוק לפי המטרה, אבל האופן הזה של טלטול בגופו או בנשיפה וכדומה, הוא מותר בלי תלות במטרה, גם אם המטרה שלך היא כמו שמתאר כאן, אתה מוצא, כמו קודם דיברנו, שאתה עלול לבוא לידי הפסד, אתה לא רוצה שהמחשב יתקלקל, כאן אתה הולך ברחוב, מוצא שטר כסף, אתה יכול לדחוף אותו עם הרגל בין השיחים, ואחרי זה מוצא שבת לבוא ולקחת אותו. אז זה אופן שהוא מותר לגמרי, כמו שאמרתי, טלטול בגופו מותר מכל סיבה שהיא. לעומת זאת, אופן אחר הוא יותר מורכב, וזה טלטול מן הצד. אומר השולחן ערוך של י"א סעיף ח', טלטול מן הצד לצורך דבר המותר, מותר. נלקח צנון שטמן בארץ ומקצת עליו מגולים, נוטלו, אף על פי שבנטילתו מזיז עפר במקומו. כלומר, כאן לא מדובר שאדם מזיז את החפץ בעזרת הגוף או הרגליים וכדומה. הוא משתמש בידיים באופן נורמלי. אבל הוא לא מזיז את המוקצה באופן ישיר, כלומר מדובר על צנון שטמן בארץ, כמובן לא מדובר על צנון ששתול בארץ, שאז מי שתולש אותו הוא עובר על איסור דאורייתא של קוצר, מדובר על צנון שפשוט שמרו אותו, כן, כדי שישתמר זמן רב, אז שמו אותו בתוך אפר כדי שכן, במקום מקרר וכדומה, היו שמים את זה בתוך אפר, ואז הבעיה היא שהאפר הוא מוקצה ואתה רוצה להגיע לצנון שבפנים, אם הצנון מציץ קצת החוצה, העלים שלו מגולים, אתה יכול למשוך, למרות שבדרך אגב האפר יזוז, כלומר בעצם אתה משתמש בידיים כרגיל, אבל אתה לא מפנה את האפר, אתה מושך את הצנון והאפר זז על אגב זה, ולכן זה מותר, כן? אבל זה באמת מותר לצורך דבר המותר, כמו שנראה בהמשך. דוגמה נוספת בסעיף ט' שם, הפירות התמונים בתבן או בקש המוקצים יכול לדחוף בהם מחט ונוטלם והקש שנער מאליו. שוב, מדובר על תבן או קש שהם מוקצה, שהם מיועדים להסקה או לבניין או משהו כזה ולכן הם מוקצה. כאן הפריט מכוסה לגמרי בתבן או בקש, לכן אין לך אפשרות להגיע אליו, אין לא כמו הצנון שהוא בולט טיפה החוצה, כאן הפרי מכוסה לגמרי, אבל אתה יכול לקחת מחט, מזלג או משהו כזה, לתקוע לתוך הקש עד שתגיע אל הפרי ואז להוציא את זה, וזה מותר למרות שאתה מזיז את את הקש, כיוון שהקש הוא, אתה לא נוגע בקש, אתה מטפל בפרי, ודרך אגב, הקש מטלטל, כן? עכשיו, אז זה, האופן הזה הוא באמת אופן פחות פשוט, אתה לא משתמש, זה לא טלטול חריג לגמרי של טלטול בגופו או בנשיפה, שזה יתירו לגמרי, אלא זה בעצם טלטול נורמלי, רק לא באופן ישיר, אלא באופן עקיף, ולכן החכמים צמצמו פה את היתר, כן? ההיתר פה כמו שראינו זה דווקא לצורך דבר המותר ולא לצורך דבר האסור. השמירת שבת כהלכתה מסביר את זה, וכן מותר לטלטל דבר מוקצה שלא באופן ישיר, כלומר לדחוף אותו באמצעות חפץ אחר מבלי לנגוע בדבר מוקצה בידיים, והוא הנקרא בשם טלטול מן הצד. טלטול זה לא מותר כי אם לצורך דבר מותר, אך לצורך דבר אסור שלא יגנב או שלא ייפסד, או אם צריך את המוקצה במקום אחר אסור לטלטלו. כלומר, קודם ראינו שטלטול בגופו מותר אפילו שאני עושה את זה בשביל המוקצה. אני רואה שהמחשבון נמצא על הרצפה, אני דוחף אותו הצידה שלא מתקלקל. אני רואה כסף על הרצפה, אני מחביא אותו כדי להשתמש אחרי שבת. זה טלטול לצורך הדבר המוקצה, ובכל זאת זה מותר כמו שזה בגופו.
כאן אני עושה, כאן זה מותר דווקא עם הכוונה שלי לצורך דבר מותר ולא לצורך דבר מוקצה. כלומר, בדוגמאות הללו, אני לא אין לי עניין בקש או באפר, אני, יש עניין בצנון או בפירות ולכן זה בסדר. אם באמת הייתי עושה את זה בשביל הצנון או בשביל האפר, זה באמת היה בעייתי, כיוון שזה טלטול שהוא באמת כדרכו ורק ורק עקיף, אז לכן לא יתראו את זה באופן הזה. כלומר, ואז הוא מונה שתי אפשרויות שזה בעייתי. אחת, כדי שאני באמת רוצה את החפץ עצמו שלא יגנב או שלא יפסל, או צריך את המוקצה במקום אחר. למשל, אני יודע, יש פנס דולק ואני רוצה להעביר אותו מחדר לחדר כדי שיהיה לי אור בחדר השני, אז אני לא יכול להעביר אותו על ידי דחיפה במקל או משהו כזה, כי פה אני עושה את זה בשביל להשתמש במוקצה, ולכן זה אסור. אני כן יכול לדחוף אותו עם הרגל וכדומה, שזה מותר בכל אופן כמו שראינו. כמה יישומים של הדין הזה? אומר הרמ"א שנחת ג' וכן מותר לקחת דבר היתר מונח על דבר מוקצה. כן? אז לכאורה זה פשוט, כמו שראינו, מותר לגוע בדבר המוקצה, ודאי שמותר לקחת חפץ היתר שמונח עליו. מסביר המשנה ברורה, לקח דבר היתר, היינו אפילו כשהדבר מוקצה תלוי ועל ידי לקיחת היתר מתנדנד מכל מקום שערי, וזה מקרה טלטול מן הצד לצורך דבר המותר. כלומר, יש פה נגיד נברשת של מנורה שתלויה והיא מתנדנדת, במקרה הזה אסור לגוע בה כי הנגיעה מנדנדת, אבל אם אף לשם משהו ועובד על הנברשת, מותר לך לקחת את החפץ הזה, כי אף עד מי שהנברשת תתנדנד, כיוון שזה לא טלטול ישיר לטלטול עקיף, ושוב, המטרה שלך היא לא בשביל המוקצה אלא בשביל הדבר היתר. עוד יישום מאוד מעשי של הדבר הזה, זה הנושא של לטאטא את הבית. יש שתי סיבות להתיר את ה... כן, לכאורה היה אפשר להגיד, הרי אם אני מטאטא את הבית מלכלוכים, מאפר, מקליפות וכדומה, האפר והקליפות הם מוקצה, אז לכאורה יש פה בעיה. יש שתי סיבות למה להתיר. המשנה ברורה בשין למד זין י' ב', אומר, ואפילו יש בבית קליפי אגוזים וכיוצא בהם מדברים האסורים בטלטול. שוב, אם זה קליפות שעוד ראויות למאכל בהמה וכדומה, אז זה לא מוקצה, אבל קליפות של אגוזים וכדומה, אין להם שום שימוש, אז לכן זה מוקצה. אפילו אחי מותר לכבד, בכל זאת מותר לטאטא את הבית. למה? דהבה לידי כגרף של ראי, זה היתר שראינו בשיעור הקודם, שכאשר הדבר מאוס ומגעיל, מותר לטלטל אותו כדי להימנע מהבעיה הזאת. זה היתר אחד. בשער הציון שם הוא מוסיף היתר נוסף, וליישום מוקצה של טלטול אפר גם כן לא חי. כלומר, לכאורה היתר הזה של, של גרף של ראי, של דבר מאוס, שייך באמת על קליפות, על דברים כאלה שמגעילים. אבל אם מדובר באמת יש חול אפר, במציאות שלהם באמת האדמה עצמה הייתה עשויה מאפר, ואז יש דיון בכלל על טיטוע הבית, אצלנו הרצפה מוצפת, אבל אם יש על גבי זה חול ואפר, אז לכאורה אין פה, זה לא כזה דבר מגעיל, זה לא נעים, זה לא יפה, אבל זה לא כזה דבר מגעיל, אז לכאורה אין פה את היתר של גרף של ראי. בכל זאת מותר, גם כן לא חי, יש לי אבל טלטול מן הצד על ידי דבר אחר לצורך שבת. כלומר, כמו שראינו שמותר לטלטל מוקצה באופן עקיף, לא בנגיעה ישירה, כדי, אם אין כוונתך לצורך המוקצה, אלא לצורך אחר, גם כאן, אני, על ידי המטאטא, אני מסלק את האפר, וזה בסדר, כיוון שאין כוונתי להשתמש באפר, אני רוצה לנקות את הבית, וזה טלטול מן הצד לצורך דבר המותר. עכשיו, זה יכול להיות אפר, זה יכול להיות חרקים על הרצפה, או כן, נכנסו נמלים הביתה וכדומה, אני גם כן יכול לטאטא אותם החוצה, כיוון שלמרות שהם מוקצה, בכל זאת זה טלטול מן הצד לצורך דבר המותר, וזה בסדר. מתוך כך נדבר קצת על ניקוי פסולת מהשולחן. אז פה באמת צריך לחלק, אם זה פסולת שראויה למאכל בהמה, אז כמו שראינו זה לא מוקצה, למרות שאני כבר אני לא מתכוון לאכול את זה, אבל עדיין זה ראוי למאכל בהמה, ואם זה בהמות שמצויות במקום היישוב הזה, אז זה לא מוקצה ואז זה מותר. אבל כאשר מדובר פסולת שלא ראויה למאכל בהמה, כמו עצמות קשות שאפילו כלבים לא אוכלים, קליפות אגוזים כמו שראינו, דברים כאלה, אז באמת הדרך לטלטל את לפנות את הפסולת זה על ידי טלטול מן הצד, כלומר לא לקחת את זה בידיים אלא על ידי כלי אחר, ואז יש כמה אפשרויות שמופיעות בפוסקים לפי רמת הצורך של האדם. השולחן ערוך שלחת כ"ז, אם אין הקליפים ראויים למאכל בהמה אסור לטלטלם, אלא מנער את הטבלה והם נופלים.
ואם היה צריך למקום השולחן, מותר להגביע ולטלטלה. מסביר המשנה ברורה מה זה הטבלה, הוא דווקא מונח על השולחן. הוא בעצם המשטח העליון של השולחן, אתה מנער אותו, והוא עדיין מפה הפרוסה. כלומר, בעצם המציאות שלהם לא היו, לא כל כך הקפידו על ניקיון הבית כמו אצלנו, גם כמו שאמרתי, הבית הרבה פעמים לא היה מרוצף, אז זה לא היה כל כך הבדל משמעותי. אז אם לאדם לא מפריע שיהיה קצת לכלוכים על הרצפה, הוא פשוט מרים את השולחן והופך את מנער את המפה או את השולחן על גבי הרצפה, וזה בסדר. למה? שוב, כי זה טיטול מן הצד כדי לסלק את המוקצה. הוא לא מסלק את המוקצה בידיים, אלא בטיטול מן הצד. כן, וכמו שאומרים שם, בא, טעם היתר הוא כיוון די לא מטלטלו בידיים. עכשיו, כמובן, אצלנו זה לא שייך לתאל את לנער את המפה על גבי הרצפה, והרצפה תהיה מלוכלכת, אז לכן אפשר לנער בחוץ, או לנער לתוך הפח, לפי העניין, או אם זה מפה חד פעמית, לאסוף את כל המפה ולזרוק אותה לפח, כיוון ששוב, העיקרון הוא שככל לפי צורך האדם, אם הוא לא מטלטל במישרין, והוא לא עושה את זה לצורך המוקצה, אלא כדי לסלק אותו, כי זה לא נעים לו, אז זה מותר. פתרון אחר, והוא הדין אם מעבירם על ידי דבר אחר, כמובן שהוא מגרר אותם על ידי סכין מן המפה, זה מותר. וזה מקרה טלטוי מן הצד, ושאר אם הוא לצורך דבר מותר. כלומר, לקר למשל מגר ולאסוף את הפירורים מהשולחן, גם כן מותר, כיוון שזה שוב, זה טלטוי מן הצד. כלומר, העיקרון המשותף לכל הדברים, בין אם אתה מנער את השולחן, מנער את המפה, אוסף את המפת ניילון, אוסף במגר, כל הדברים הללו, אתה לא אוסף את המוקצה בידיים באופן ישיר, אלא על ידי חפץ אחר, וזה טלטול מן הצד שהוא מותר. אבל יש פה, באפשרות האחרונה שאתה אוסף את זה עם סכין, מגר וכדומה, אז לאן אתה אוסף? אתה אוסף לתוך צלחת, אז יש פה נכנסים לעניין נוסף של ביטול כלי מחנו. אומר שמירת שבת כהלכתה, קליפות עצמות וגרעיני פירות וכן שאר דברים האסורים בטלטול, שוב, כאשר זה לא ראוי אפילו למאכל בהמה, לכתחילה לא יהיה ניחם בצלחת משום שמבטל כלי מחנו. זה דין נפרד שלא נרחיב בו, אבל בעצם כשאתה שם ולוקח צלחת ריקה ושם בתוכה דבר מוקצה, אתה בעצם הופך אותה לבסיס, אתה בעצם מקלקל אותה כביכול ואוסר אותה בטלטול, וזה אסרו חכמים. אתה צריך לדאוג שהצלחת יהיה בה גם דבר היתר, ואז היא לא תאסר בטלטול, ואז אתה יכול להוסיף את הדבר המוקצה. אלא אם כן, ייתן על הצלחת גם דבר היתר, כגון כפית או חתיכת פת, וייתן לדבר היתר לפני שנותן את המוקצה. כלומר, תדאג שבצלחת יהיה גם דבר, יהיה כפית, יהיה חתיכת לחם, או שיהיה באמת קליפות שירויות למאכל במה שהם לא מוקצה, ואז אתה יכול להוסיף על זה גם את העצמות וקליפות אגוזים ושאר הדברים. אמנם פה באמת אומר שבמציאות שלנו יש מצב שאין בעיה, וצלחת המיוחדת לכך, כגון צלחת חד פעמית, אין דין ביטול כלי מחנו, מותר להניח את המוקצה ללא דבר היתר. כלומר, אם זה מדובר על צלחת חד פעמית, או כן, או בכלל, עצם זה שמשליחים את הפסולת, כן, לפעמים יש אנשים שמשליחים את הפסולת מהצלחות, אלא מפה חד פעמית, זה אין בעיה של ביטול כלי מחנו, כיוון שמיוחדת לכך, זה נכנס לסוגיית ביטוי כלי מחנו שלא ניכנס אליה. כלומר, בעצם יוצא שהדרך לפנות פסולת מהשולחן, שוב, אם זה פסולת שירויה למאכל בהמה, או לפעמים יש גם שאריות שירויות למאכל אדם, אז ודאי אין בזה מוקצה. אם זה פסולת שלא ראויה לשימוש כלל, אז באמת הדרך היא לא לגוע בה במישרין, אלא בעקיפין, כמו שאמרנו, על ידי מגב, על ידי ניעור המפה, על ידי אסיפת המפה וכדומה, ואם גוררים לתוך צלחת, אז לדאוג שיהיה בה גם דבר המותר בטלטול. יש יותר אחר ששוב מתקשר למה שדיברנו בשיעור הקודם, אומר המשנה ברורה בקט"ו, ואם נתקבצו הרבה יחד ומאוס עליו להניחן ככה על השולחן, מותר להעבירם בידיים דאבו לידידי כגרב של רקמה. אם באמת זה פסולת בכמות משמעותית וזה מאוס להשאיר את זה, אז פה כבר יש יותר מצד אחר, אפילו אם אין לך את הפתרונות הללו, מותר מצד העניין שזה מאוס, מצד גרב של רקמה כמו שראינו, אבל כמובן אם יש לך את האפשרויות הללו שראינו של טיטול מן הצד, אז זה יותר פשוט ואתה לא צריך להיכנס להיתר הזה.